טוב, יש פה בעיה בקשר בין המצגת. מקווה שזה ייפטר בהמשך, ייפטר במצגות הבאות. שלום לכולם, נצא לדרך. מה שהתבקשתי בזמן הקצר לעשות, זה לנסות לשאת איזשהו, לצאת שני צעדים אחורה, ולנסות להבין איפה שיירת הדסה נכנסת בתוך מלחמת העצמאות. ועל מה אני מדבר? אני מדבר על זה שכשאנחנו מדברים על שיירת הדסה, יש כאן איזושהי בעיה מובנית. כמה אנשים יש כאן בקהל? אני מניח 50, 60, היו בהזכרה עוד, אני מניח עוד 100, משהו כזה. כי זה אחת מהשיירות, שיירה עם 78 הרוגים, אבל כשאנחנו מסתכלים על סיפורי מלחמת העצמאות, אנחנו פתאום שמים לב שהמספר 78, בהנחה שזה אכן 78, הוא מספר בקנה מידה גדול, סליחה אני מתקן, בקנה מידה גדול ביותר, כי אם אנחנו מסתכלים ודוגמים כמה הקרבות משמעותיים שכל היושבים כאן מכירים פחות או יותר מה מדובר, זה לא מגיע למספרים של שיירת הדסה. כלומר, אני אתן שתי דוגמאות, אולי יותר. הקרב הגדול בלטרון, קרב בינון א', 25 במאי, כל היושבים כאן יודעים בדיוק מה זה אומר, קרב לטרון בינון א', חטיבה 7, גדוד 32 בחטיבת אלכסנדרוני, 74 הרוגים. 74 הרוגים, כלומר, 4 הרוגים פחות מהרוגי שיירת הדסה. ואיך יכול להיות שלטרון קיבל, יש לו, רבותיי, יש לקרב הראשון בלטרון תעודה מאוד משמעותית במחקר ובציבור ובסיפור התשכי, ולעומת זאת, שיירת הדסה היא שיירה עם מספר הרוגים גדול, אבל זה יותר הרוגים מקרבות לטרון. ואם ניקח את הקרב השני בלטרון, קרב בינון ב', 31 במאי, 52 הרוגים. כלומר, קרבות לטרון, כל אחד מקרבות לטרון הוא פחות משיירת הדסה. ואנחנו ננסה, שוב, בזמן הקצר, ננסות להסביר, אני אנסה להסביר את ההבנה שלי מתוך קריאת החומרים והעדויות, שקרה משהו לשיירת הדסה. כלומר, אמנם זה היה טראומה ביישוב, איך אנחנו יודעים שזה היה טראומה ביישוב, מכיוון שיש כל כך הרבה שמות לשיירה אחת. יש לנו, נקרא לשיירת הרופאים והאחיות, נקרא לשיירת ה-NH, שיירת ה-78, שיירת הדסה, שיירת הרצופים, כשיש כל כך הרבה שמות לשיירה אחת, זה אומר שזה טראומה משמעותית בציבור. אבל יותר מאשר זה טראומה משמעותית בציבור, זה לא מספיק טראומה משמעותית בציבור. כי על פניו, זה האירוע, זה השיירה עם הכי הרבה הרוגים, גם יחסית לקרבות אחרים. כלומר, אין, הקרבות שעוברים את שיירת הדסה, זה קרבות מאוד בודדים. אולי ניקח את גוש עציון, משהו כזה. כלומר, בקרב אחד, וקרה פה משהו. כלומר, איך יכול להיות שבתודעה הציבורית שלנו, בתודעת הישראלית, אנחנו צריכים לומר שיירת הדסה, וישר, כולנו צריכים לומר, האסון הכבד ביותר מלחמת העצמאות, ומשום מה זה לא כך, ולמה זה לא כך, אני מנסה להסביר בתוך איזשהו מבט קצת כולל על מה זה השיירות. רבותיי, ממתי יש שיירות? מאיזה רגע, כדי לנסוע מירושלים לתל אביב, אנחנו לא עולה על אוטובוס המקשר, אלא אני עונה על משוריין. סליחה שאני אומר, גם כשאנחנו אומרים משוריינים, צריך לזכור שגם זה קצת, מה שנקרא, לקרוא למשהו שהוא לא שמה. מה זה משוריין? משוריין זה מסעית ששמו עליה חתיכה של ברזל, חתיכה של עץ, חתיכה של ברזל, זרקו חצץ באמצע, והרי לכם משוריין, שיטת, המיגון הייתה שיטת הסנדוויץ', ברור לכם שמוגן ירי זה בוודאי לא, אבל זה משהו שיכול להגן, אלו המשוריינים. אז אני שואל, מאיזה שלב במלחמת העצמאות היה צריך לנסוע ברכב ומוגן ירי? בשיירה, וכדי לענות על השאלה הזאת, מה שהיינו צריכים לעשות במסגרת מספר עבודות שכתבנו, זה לנסות להבין ממתי הכביש לירושלים חסום, כלומר מתי עומדים פורעים על הכביש ומאיזה תאריך. אז כששאלנו בהתחלה, אז מה התשובה שאמרנו? כפתת בנובמבר, לא, אחרי כפתת בנובמבר, מפברואר, הכל בסדר, אבל מאיזה תאריך מתחילים אנשי הכנופיות של עבד אל קאדר אל חוסייני לעמוד על הכביש ולחסום את הדרך לירושלים? הלכנו למסמכים, לארכיון צה"ל. באיזה שלב? בארכיון צה"ל יש פלוגות, גם בתל אביב וגם בירושלים, שהן פלוגות מלווי השיירות. מה זה פלוגות מלווי השיירות? קראו להם הפורמנים, הפורמנים. אני לא יודע אם הציבור כאן דובר יידיש צחה, אבל פורמן זה כמובן יהיה איש נוסע, ועל המשרדים של פלוגות מלווי השיירות
כתבו מר פורמן. למה? כדי שאם חס וחלילה הבריטים ייכנסו למשרדי, לבנייני הסוכנות היהודית בירושלים, ששם נמצאים משרדי פלוגות מלווי השיירות בירושלים, יהיה כתוב מר פורמן, והם לא ידעו שמדובר בפלוגות מלווי השיירות לירושלים. שמה? לא עובד השקופיות? בסדר, אני... זה היה המשרד שלו. אני לא חושב. אני חושב, אני אגיד גם את הבן שלו. מתוך מה שאני יודע, אני חושב שלא, אבל אני אשמח לשמוע. אני אשמח לשמוע, כן. מה אתה רוצה לספר? היה איש איזה שהוא היה מפקד כניסה לירושלים, ובסוכנות היה לו משרד, במשרדי הסוכנות, ושם התעסקו כל מלווי השיירות שבאו לירושלים. אחרי הוא תל אביב, תראו את זה הערבי, אותו דבר. אנחנו זכינו לראיין את הדסה אביגדורי אבידב, מלוות שיירות לירושלים, גדוד השישי, מאנשי הפורמנים, והיא ועוד שתי חברות הם אלו שעיצבו את השלט, מר פורמן, ואני לא מכיר שהיה אדם כזה, אני אשמח לשמוע ממך בהמשך, תודה. אז בואו נרוץ קדימה ונאמר ממתי ירושלים במצור, מאיזה רגע. את האירוע הזה כולנו מכירים. 29 בנובמבר 1947, yes no, yes no, 33 מדינות בעד, 13 נגד, 10 מדינות נמנעות, שמחה גדולה, ריקודים ברחובות, בתל אביב מוכרי קיוסק, פותחים את הקיוסק ונותנים גזוז חופשי לאנשים, בירושלים אלפי יהודים יוצאים לכיכר ציון, מדינה עברית, מדינה עברית, ונכנס בשלולן בריטי, וצועק לחוגגים, אתם קולטים שכבר אחרי חצות, והחוגגים עונים לו, אתה קולט שיש לנו מדינה, ותיאורים ותמונות, איך שקופצים על משלן הבריטי, תופסים את הקצין הבריטי, מורדים אותו למטה, מדינה עברית, מדינה עברית, ארן הנציג ברזיל עומד, נציג ברזיל עומד מעל במת האום, ונותן את התוצאות, 33 מדינות בעד, 13 נגד, 10 מדינות נמנעות, הזכירו כאן לפני, יום למחרת, 30 בנובמבר 47, אוטובוס מנתניה, אוטובוס מחדרה, בסך הכל 7 הרוגים, זה האירוע שפותח את מלחמת העצמאות. יש לומר שבכל ארכיון צה"ל שחיטטנו לא מעט, לוקח זמן רב עד שהמילה מלחמה מופיעה. ינואר, פברואר, מרץ, כולם, יגאל אלון, יצחק רבין בוודאי, יגאל ידין, יעקב דורי כשהוא כתב, הוא לא כתב הרבה כי הוא חולה, כולם קוראים למלחמה המאורעות, אף אחד עדיין לא מבין שאנחנו בתוך מלחמה, הם קוראים לזה המאורעות. למה אני אומר את זה? כי פורצים המאורעות ב-30 בנובמבר 47, אוטובוס מנתניה, אוטובוס מחדרה. מאוד מעניין שהאירוע הזה שפתח מלחמת העצמאות, הוא אירוע מאפיין למלחמת העצמאות. מכיוון שמלחמת העצמאות, כמו שהזכירו כאן כל הזמן, מאופיינת במאבק על הדרכים, מאבק על הדרכים, אבל לא רק בגלל שמלחמת העצמאות מאופיינת במאבק על הדרכים, אלא מכיוון שהאירוע שפתח מלחמת העצמאות נהרגו בו למעשה 7 אזרחים. אחד מהם היה פלמחניק, נעזוב את זה כרגע, בגדול 7 אזרחים. 7 אזרחים זה אומר שרוב הרוגי מלחמת העצמאות הם אזרחים. אוי, למה אוי? אתה עומד פה מעל קבוצה, כן, כנס, תאמר מספר, מה זה? 6,000 הרוגים, 6,003, לא משנה, כמה מתוכם הם אזרחים? תן מספר. אז אנחנו לא ממש יודעים, גם משרד הביטחון לא ממש יודע למה, כי הבעיה הגדולה במלחמת העצמאות, שאנחנו לא יודעים מי חייל ומי לא חייל. יש במשרד הביטחון אנשים שנקברו עם מצבה צבאית, ולמרות שעם מצבה צבאית, עם קבורה צבאית, אנחנו יודעים לומר שהם... לא, הם לא חיילים, יש לו מספר אישי והכל, אבל הוא לא חייל. כלומר, כ-3,200 הם אזרחים, וזה נושא, אחד הנושאים שלא התעסקו בהם עדיין מספיק, מי נחשב חייל, מי לא נחשב חייל. לכאן מגיעים כמה מנהיגים ערביים, אתם מכירים את השמות, מי שמגיע לאזור ירושלים, זה אדם שציונות זה לא היה הצד החזק שלו, עבד אל קאדר אל חוסייני, מגיע לכאן, חודר פנים על הארץ, הוא גורש, במרד הערבי הגדול, בעקבות פרעות שהוא גדודי ג'יהאד אל מוקדס, גדודי הג'יהאד הקדוש, שבהם יצאו לפרעות בעיקר נגד הבריטים, גירשו אותו מארץ, ובמלחמת העצמאות הוא נכנס פנימה ברישיון נהיגה מזויף. זה חשוב לעניין קטן שנזכיר בהמשך, אתם יודעים למה אני מתכוון אני מניח. ועבד אל קאדר אל חוסייני, שהוא גם יש לו ייחוס משפחתי, אחיין של המופתי, וגם לא רק שהוא אחיין של המופתי, הוא גם בעצמו, אמרתנו, ציונות זה לא הצד שהוא עסק בו במרד הערבי הגדול. כשאנחנו בודקים, עיריינו לפני 9 שנים, הייתי בבית ספר שדה שער הגיא, וישבנו לראיין
אדם ממשפחת חוסייני, בחור בן 89, ובשלב מסוים הוצאנו דף, וציירנו את השושלת של משפחת חוסייני, וניסינו להבין, שאלתי את הבחור, אני לא מצליח להבין איך חאג' אמין אל-חוסייני, מופתי של ירושלים, שגם הוא לא בארץ, במלחמת העצמאות, אתם יודעים? מה הקשר משפחתי? כלומר, אני רואה שהוא לא אח של אבא, והוא לא אח של אמא, כלומר, הוא לא דוד שלו. בנוסף, ההפרש ביניהם בגיל זה 4 או 6 שנים, אז אם אתה יכול להסביר, אז הוא חייך. ואמר, קראו לו מוסא חוסייני על שם אחד מראשי עיריית ירושלים, הוא אומר, אתה לא מבין, הוא לא דוד, הוא דוד במרוקאית. אני שאלת אותו, מה זה דוד במרוקאית? ואז הוא צחק, יש לנו את זה מוסרט, הוא אומר, דוד זה, במרוקאית זה אח שלו, אח שלו, בן דוד שלו, אח שלו, אח שלו, אח שלו הוא. לצורך העניין סרטטנו ביחד עץ משפחה, ועבד אל-קאדר אל-חוסייני הוא דוד, חאג'מי אל-חוסייני הוא דוד רביעי, אמין אל-חוסייני הוא דוד רביעי של עבד אל-קאדר אל-חוסייני. לא משנה, דוד, נקרא לו דוד. כלומר, הוא מגיע לכאן לאזור ירושלים ויוצא לסדרת קרבות שמטרתם לעצור את הקמת המדינה היהודית. יש לנו מסמך מרתק שבו הוא כינס אלפי מאמינים בהר הבית ונתם את אותה קריאה שכולנו אוהבים לצטט, על גופתי המתה תקום מדינה יהודית. כשמישהו מבקש כל כך יפה, אז אין ברירה אלא לבצע. הקרב המשמעותי שצריך להזכיר בהקשר של השיירות זה קרב ג' בשבט בגוש עציון. למה אני עומד כאן לפניכם בכנס שעושה, כשאני רוצה לדבר על השיירות ושיירת הדסה, ואני מדבר על גוש עציון? מכיוון שבקרב ג' בשבט, יוצא עבד אל-קאדר אל-חוסייני בראש 200 לוחמים להתקיף את גוש עציון הנצור. ממם צעיר בן 21 בשם אריה טפר, אריה עמית טפר, לימים אתם מכירים את מה שקרה בהמשך, הודח מגולני, ואז התחיל לכתוב ספרים נגד מלחמת העצמאות, כמה היינו לא טובים במלחמת העצמאות, יחד עם ידידו, לא משנה. לצורך העניין, עוד דוקטור, לצורך העניין, נאמר שעבד אל-קאדר אל-חוסייני בקרב ג' בשבט פוגש, כלומר פוגש אותו ממם צעיר אריה עמית טפר ומתפתח קרב. אם ניקח את התיאור היבש ביותר והפשוט ביותר, אריה עמית טפר, אריה טפר מחלק את הכוח לשניים, אריה טפר, ממם בגדוד החמישי של פלמח הראל, מחלק את הכוח לשניים ומסתער על הכוח של עבד אל-קאדר אל-חוסייני. עבד אל-קאדר אל-חוסייני רבותיי יש 200 הרוגים, ולאריה עמית טפר יש שתי גרסאות, אני אשתמש בגרסה של אריה טפר, וזה 3 הרוגים. כלומר, 50% לכוח של עבד אל-קאדר אל-חוסייני, ו3 מתוך 22 או 23 לוחמים לאריה עמית טפר, ומכאן הוא חוזר לעשות שיעורי בית. ההיסטוריון אריה יצחקי כאן טוען בתוקף, שבריא, שבשלב הזה עבד אל-קאדר אל-חוסייני נוסע לפגוש את הדוד שלו, חאג' אמין אל-חוסייני שיושב בסוריה, ששמנו באילניה אצל אריה יצחקי, ושאלנו אותו, תן, תראה כתוב, אנחנו, כן, חוקרים, לומדים, מדריכים, תראה, רוצים לראות כתוב, מישהו מספר את הסיפור הזה, אמרו, לא, תסמכו עליי, הייתי ההיסטוריון הראשי של צה"ל, אני יודע מה אני אומר, הוא הלך להתייעץ עם הדוד שלו, אז אני לא יודע מה לומר, אז כל מה שאני אומר זה ההיסטוריון אריה יצחקי מספר, שעבד אל-קאדר אל-חוסייני הולך להתייעץ עם הדוד שלו, והדוד שלו מייעץ לו לחסום את הדרכים, לחסום את הדרכים. רק שנייה. אז מתי מתחיל המצור? רק אחרי קרב ג' בשבט. האם המשפט הזה נכון? כלומר, האם פלוגות מלווי השיירות, הפורמנים, האם הם היו לפני קרב ג' בשבט? אז אם זה נכון, אז כל התיאוריה שמה שאנחנו אוהבים לומר במחקר, שקרב ג' בשבט הוא הקרב שהביא את חסימת הדרך לירושלים נדיה בדיקה לחוסיין, הכל הולך לקרוס. אני לא מתאפק, למרות שבאמת אין לנו זמן, אבל אני לא מתאפק, ארי יצחקי סיפר לנו שכשעבד אל-קאדר אל-חוסייני מגיע לבית החולים שבו שוכב עם סרטן דודו, חאג' אמין אל-חוסייני, הוא מתיישב לו על המיטה ושואל אותו מה שלומך דוד, ואז הדוד אומר לו, ואז חאג' אמין אל-חוסייני מסתכל על הדוד שלו ואומר מה קרה, ואומר לו, ועבד אל-קאדר אל-חוסייני מבין שדוד שלו ברגעיו האחרונים והולך לקרוא לאחות בבית חולים. כשנעמד עבד אל-קאדר אל-חוסייני, נאנח חאג' אמין אל-חוסייני הנחת רווחה ואומר, ישבת לי על צינור הנשימה, תחנוק להם את צינור הנשימה, תחסום את הדרך לירושלים. שאלתי את אריה יצחקי, אריה יצחקי, הסיפור נכון? סיפור נכון? אתה מספר פה סיפור שהוא... אז הוא אומר, אני אגיד לכם משהו, אני מדריך טיולים, היסטוריון אבל מדריך, וגם אתם מדריכים, ולא משנה אם הסיפור לא נכון, אבל הסיפור נכון. כלומר, בוודאי שאין סיכוי שבאמת הוא ישב לו על צינור הנשימה, אבל הסיפור נכון. שמעתי לא מעט
אנשים שמספרים את הסיפור הזה בתור סיפור, וארי יצחקי אומר בפירוש, הסיפור, אני המצאתי את הסיפור הזה, לא יכול להיות. מתי עבד אל-קאדר אל-חוסייני מצמיד רואי צאן על הכביש שיחכו לתחילת השיירה, וברגע שרואים את הרכבים הראשונים בשיירה, הם מתחילים לצעוק אל יהוד, אל יהוד, ובשיטת ההזקה, שיטת הפאזה, יוצאים הפלחים שבשדות, בטרסות, צועקים אל יהוד, אל יהוד, ומתוך הכפרים, בית מחסיר, סריס, בהמשך קסטל, קולונה, דירסין, ליפתה, ביתול וכולי, הם רצים אל הכביש וחוסמים את הדרך. העיתונאים, שני העיתונאים שכותבים את הספר ירושלים ירושלים, שאותו אתם בוודאי מכירים, מספרים שבאופן ברור, רק אחרי קרב ג' בשבט יש מצור על ירושלים. זאת אומרת שרק מקרב ג' בשבט עבד אל-קאדר אל-חוסייני שם את אותם שני אנשים על הכביש, שני רועי צאן על הכביש שאחראים לתצפת ולחסום את הרכב הראשון, את המשוריין, משוריין שגם ככה עמוס בציוד, נוסע ב-30 קמ"ש, אז גם ככה זה מאוד קל לחסום אותו, תוך 18 דקות ערביי בית מחסיר כבר מצליחים להגיע לכביש והשיירה נחסמת. אז רק שנייה, בואו נלך לארכיון צה"ל ונבדוק מתי הפעם הראשונה שבו אנחנו רואים שיש כבר פלוגות מלווי השיירות, והתשובה היא חד משמעית, רבותיי, כבר בסוף ינואר יש פלוגת מלווי השיירות. זאת אומרת, אם קרב ג' בשבט זה 14 בינואר, זאת אומרת ש14 יום אחרי זה, ב-28 בינואר, יש כבר, זה התאריך שבו מקימים את פלוגות מלווי השיירות, עד אז לא היה שיירות, והתשובה היא שכנראה שלא. מה זה כנראה? לא כל כך נסעו, כלומר ברגע שפרצו המאורעות, אנשים המעיטו לנסוע בדרכים, מי שכן נסע מתל אביב לירושלים, יש לנו מסמכים, כל ממוסמך, לקח איתו דאג שהוא לוקח איתו גם ליווי, זה לא היה בפלוגות מלווי שיירות, כמו שאנחנו מכירים את זה, אנחנו רואים פה את עבד אל-קאדר אל-חוסייני בראש אנשיו, יוצאים לדרך, בסיור שאני אוביל בחלק השני של היום, נצא מכאן בדרך לגבעת תחמושת דרך האנדרטה, אנחנו נזכיר את הקשר בין עבד אל-קאדר אל-חוסייני או מותו לסיפור שיירת הדסה. רבותיי, אני לא יכול להמשיך מעבר לזה, אני רק רוצה לעצור בזה ולנסות להסביר מה אני רוצה לומר. תראו רבותיי, את הגרף הזה זה גרף מלחמת העצמאות, מי שיצר אותו זה אייסטון הרסי של הצהל, קצין חינוך ראשי, מאיר פעיל. מאיר פעיל, זכיתי לראיין אותו לפני 12 שנים, הוא כבר לא היה במיטבו. אז תראו, מה עשה כאן מאיר פעיל? מאיר פעיל למעשה לקח את מלחמת העצמאות וניסה לסרטט גרף מתי אנחנו מנצחים, עוד היה, ומתי אנחנו מפסידים. כלומר, מתי אנחנו מנצחים ומתי אנחנו מפסידים. זה מה שהוא ניסה לעשות. והוא יצר גרף שמסכם שנה, 3 חודשים ו10 ימים, זה זמן מלחמת העצמאות, מ-30 בנובמבר 47 ועד הנפת דגל הדיו באילת, אתם מכירים, 10 במרץ 49, אברהם ברן, אברהם עדן, אברהם ברן, עולה על המון, זה השנה, שנה, 3 חודשים ו10 ימים. מרקה פעיל, סרטט, שבהתחלה אנחנו רק מגיבים עד הפיק הקטן הזה, שכאן קרה אסון גדול, ומרגע זה ואילך אנחנו יוצאים לסדרת מבצעים שמלווים בניצחונות עד הכרזת המדינה. לצערי הרב, אני עוצר כאן, לא יכול להמשיך את הגרף, אני רק אומר שאת מלחמת העצמאות אנחנו מחלקים לשני חלקים לא שווים, את החלק שלפני עזיבת הבריטים, את החלק שבו יש כאן מנדט בריטי בארץ ישראל, בחלק שבו יש צבא בריטי שהוא אחרי כאן על מה שקורה, לבין החלק השני שבו יש עוד רגע צהל, צהל הוקם בראשון ליוני, זה כאן, אבל אנחנו כבר נחשיב איזה צהל ככאן, יש כאן מדינה יהודית וחוקי מדינת ישראל. אני אומר את זה על רקע זה ששימו לב היכן ממוקמת שיירת הדסה, ושימו לב היכן ממוקם האסון הגדול. על מה אני מדבר? שימו לב. כאן בחודשים הראשונים עד סוף מרץ אנחנו רק מגיבים. בסוף חודש מרץ קורה אסון גדול שגורם ליציאה לסדרת מבצעים שמטרתם לפרוץ את הדרך לירושלים. האסון הגדול הזה נקרא אסון שלוש השיירות. איזה מין עברית זו? אסון שלוש השיירות. אם זה שלוש שיירות, אז בוא נאמר אסון שלוש שיירות, אבל אסונות שלוש השיירה, מה זאת אומרת אסון אחד שהוא שלוש שיירות? רבותיי, יום אחרי יום, וסליחה שאני לא אמשיך עם המצגת, אני אעצור בזה, יום אחרי יום, שלוש שיירות.
שרת נבי דניאל ב-27 במאי, ב-27 במרץ, 27 במרץ שרת נבי דניאל, 28 במרץ שרת קברי יחיאם, שיצא מנהריה לכיוון קיבוץ יחיאם הנצור, ויומיים לאחר מכן, יומיים וחצי, 31 במרץ, שיירה יצאה מחולדה לכיוון ירושלים, צומת חולדה, נתקעה, 17 הרוגים. כלומר, מה אני רוצה לומר פה? 14 הרוגים בשרת נבי דניאל, לא לתקן אותי 18, 14 הרוגים שרת נבי דניאל, 47 הרוגים שרת יחיאם קברי, ו-17 הרוגים שרת חולדה. כלומר, שיירה אחרי שיירה זה אסון אחד, למרות שהאסון הזה הוא לא בירושלים, הוא גם בדרך לירושלים, אבל הוא גם בגוש עציון, הוא בדרך חזרה מגוש עציון, והוא גם בגליל המערבי, אבל זה עדיין מכה אחת, זה מכה אחת, ואז יוצאים לסדרת מבצעים. שימו לב, סדרת מבצעים, נחשון הראל יבוסי מכבי. אני מתעלם מהמבצעים שלו בגזרה כאן. מה שאנחנו צריכים לזכור, מה שנקרא למבחן, נחשון הראל יבוסי מכבי. אלו ארבעת המבצעים באזור ירושלים, מכבי זה א', ב' וג'. נחשון הראל יבוסי ומכבי. רבותיי, מה אני רוצה לומר? מה גורם לצאת לסדרת מבצעים? ישראל גלילי, הרמה. במלחמת העצמאות, מי זה הרמה? מה זה תפקיד הרמה? לא רבי משה איסרליש, אלא ראש מטה הארצי של ההגנה, ישראל גלילי, סבא של, לא משנה. ישראל גלילי אמר משפט, מדוע יצאנו למבצע נחשון? ותראו זה משפט יפה. אומר ישראל גלילי, האימה הולידה את העזה, והיא הולידה את מבצע נחשון. אנחנו נתח את המשפט הזה, הוא חשוב. האימה הולידה את ההעזה, והיא הולידה את מבצע נחשון. מה זה האימה? אימה זה לא פחד, רבותיי. אימה זה פחד אדיר. פחד, כל אחד מאיתנו פוחד פעם ביום. הדלת נטרקת, הרגע הצמיגים, הרגע לא נתפסים על הכביש, זה פחד. מה זה אימה? אימה זה כש, אני לא יודע מה, יורים עליך, כשהרכב מתהפך. זה כל אחד מאיתנו יש 4, 5, 6 פעמים בחייו אימה. אומר ישראל גלילי, האימה הולידה את ההעזה. מה זה ההעזה? ההעזה לצאת למבצע נחשון. כלומר, אין יותר על פניו, כדי לפתור את בעיית הדרך לירושלים, אין יותר שיטת הליווי הצמוד פשטה את הרגל, אנחנו נצא לסדרת מבצעים שמטרתם לכבוש את הכפרים שחוסים את הדרך לירושלים. מה זה ההעזה? רבותיי, שימו לב איפה אנחנו נמצאים על הגרף. אנחנו לפני מלחמת העצמאות. למה זה כל כך חשוב? כי מי נמצא כאן בארץ, מוריי ורבותיי? הבריטים! הבריטים עדיין בארץ! זאת אומרת, שתחת שלטון בריטי יוצאים לכבוש שטחים בפרוזדור ירושלים. רבותיי, לא צריך ללמד את הקהל שיושב כאן מה המשמעות של פרוזדור ירושלים. פרוזדור ירושלים זה סוף המלחמה. מה? כן, מבואות ירושלים בהחלטת החלוקה. מבואות ירושלים, מלטת החלוקה, צבוע בצבע אדום, כלומר, בשטח המדינה הערבית העתידית. זאת אומרת, שמה העזה לצאת למבצע נחשון? יוצאים לכבוש שטחים שהאום לפני כמה חודשים קבע שיהיה בשטח המדינה הערבית העתידית. כלומר, אם בהתחלה, במלחמת העצמאות, ב-30 בנובמבר, ב-29 בנובמבר, בן גוריון והסוכנות היהודית מקבלים את החלטת החלוקה, מסוף מרץ, תחילת אפריל, אנחנו יוצאים לסדרת מבצעים שמטרתם לפרוץ הדרך לירושלים. האימה הולידה העזה והולידה מבצע נחשון. רק שנייה, אז מה האימה? מה זאת אומרת מה האימה? ליושבים כאן לא צריך להסביר מה קורה בירושלים בתשח. 100,000 יהודים, כביש אחד, אין אוכל, אין מים, אין תחמושת, אין אמצעי רפואה. ראיינו 3 בנות, עכשיו הן לא בנות, עכשיו הן סבתות, שהיו ילדות בירושלים בתשח, ושאלנו מה לכם כילדות, שלב השאלה הזה, מה, היינו צוות בספר שדה, מה לכם כילדות, מה אתם זוכרים מהמצור בירושלים? והם זוכרים משהו שהוא מאוד מעניין, שהוא לא מה שאנחנו, על פניו, מה אנחנו רוצים לומר? אנחנו נאמר מים, זה בזיכרון הלאומי, אוכל, מה פתאום, מה שחסר הכי הרבה בזיכרון שלנו, זה בכלל דלק, דלק. תינוק בירושלים, תשח הייתה שנה מאוד, מאוד גשומה, תינוק בירושלים במרץ, אפריל מרץ, פברואר מרץ, אפריל, תינוק בירושלים בין 3-4 חודשים, קירות ירושלמים עבים, אני אגלה לכם לסוד, אני לא יודע אם יודעים, אין מזגן, כלומר אין לכם את הבית, ומה שעשו זה איזשהו פטיליית
נפט באמצע החדר וריכזו תינוקות. זאת אומרת, אני זוכרת, בסלון היה ריכוז של 15 תינוקות שאותם ריכזו כדי, מה, כדי לנסות לחמם אותם. זה היה ככה, כשאנחנו מדברים על מצור, מאוד מעניין שפרופסור אלון קדיש, מי שהיום יד יצחק בן צבי, היה ההיסטוריון הראשי של צה"ל, הוא טוען בתוקף, זה ממש מעצבן לומר מה הוא טוען, ממש מכעיס, אבל הוא טוען בתוקף שבכלל לא היה חסר מים בירושלים. הוא אמר שדוב יוסף, מושל ירושלים, הכניס לאנשים חסר מים, חסר מים, אני מסיים עוד רגע, חסר מים, חסר מים, והיה הרבה מים, היה מים בברות, המשאבות מראש העין פעלו כמעט לאורך כל הדרך, וגם כשהם לא פעלו כבר היה צינור עוקף, במסגרת מבצע שנקרא מבצע שילוח, שלא נוכל להרחיב עליו. אני רוצה לסכם, שימו לב, שערה אחרי שערה, שערת יחיה, שערת נבי דניאל, שערת קברי, עשו מהפך תודעתי ויצאו לסדרת מבצעים. למה זה לא היה בשערת הדסה? כלומר, שערת הדסה לא הכניסה, לא עשתה כזה רושם ביישוב, כמו שעשו שלוש השיירות, כששלוש השיירות ביחד לא מגיעות למספר, או קרובות מאוד למספר של שערת הדסה. ופה צריך להגיד עוד משהו. במקביל לאסון שלוש השיירות, קרה משהו לא בארץ, קרה משהו בחוץ לארץ, קרה באום. מה קרה? נציג ארצות הברית באום הודיע ב-14 במרץ 48 שארצות הברית נסוגה מהחלטת החלוקה. המשמעות היא שאם אנחנו רוצים שתהיה כאן מדינה, בואו נצא למסמס את החלטת החלוקה, אומר בן גוריון, אומרת הסוכנות היהודית, איך נמסמס את החלטת החלוקה, נצא לסדרת מבצעים באזורים שהם בכלל באזורי, בשטח המדינה הערבית העתידית. שימו לב, רבותיי, היכן ממוקמת שיירת הדסה. שימו לב, שיירת הדסה היא כאן, היא כאן. כלומר, בדיוק בסוף, כלומר, לקראת סוף מבצע נחשון ובתחילת מבצע הראל. מבצע נחשון מתחיל ב-4 באפריל 48 כאן. את הקסטל, עלו לקסטל ב-2 באפריל, אבל המבצע כמבצע נחשון מתחיל ב-4 באפריל. מבצע נחשון מסתיים ב-15 באפריל. למה הוא מסתיים ב-15 באפריל? כי מתחיל המבצע הבא, מבצע הראל. מבצע הראל זה מבצע קצת אחר, שלא יצאו לכבוש שטח, אלא יצאו לכבוש שטחים שולטים על הכביש, והביאו שיירות ענק. עלתה שיירה בשם השיירה הגדולה במסגרת מבצע הראל, שיירה הגדולה שהצליחה לעלות 253 כלי רכב, עלתה לירושלים ימים ספורים אחרי שיירת הדסה. שימו לב מה קורה כאן. כשאנחנו מסתכלים על הגרף של מאיר פעיל, אנחנו רואים שיש כאן, במושג ההלכתי, הבלעה. כלומר, שימו לב ששיירת הדסה היא בתוך סדרת המבצעים, לא רק בפרוסדור ירושלים. אתם יכולים לראות עוד דברים שכתובים על הלוח, אני מדבר על פרוסדור ירושלים. כתובים פה הרבה מאוד דברים. כלומר, כל מה שקורה כאן ביישוב, זה אנחנו בהצלחה מסחררת. נחשון, הראל, יבוסי, מכבי, בתוך כמעט חודש וקצת, עד 14 במאי, כובשים את קסטל, קולוניה, דיר יסין, ליפתה, בית מחסיר, צריס, ביתול, כלומר, פותחים את הדרך לירושלים. דרך לירושלים באמת לא פתוחה, כי יש עוד כפרים יותר פנימה, אבל באופן כללי עושים מהלך דרמטי. יסביר מאיר פעיל, כשאתה, זכרו לברכה, כשאתה שיירת הדסה, הפספוס של שיירת הדסה בזיכרון, זה שהיא נפלה לא ברגע הנכון. כלומר, היא נפלה ברצף של הצלחות בירושלים. מי שקורא את הספר ירושלים, ירושלים, של אותם שני עיתונאים שמסיירים בירושלים ומסקרים את ירושלים, הם מספרים על חודשים של אופוריה. אופוריה במסגרת המלחמה. מאות אנשים, עמוד 253, מאות אנשים יצאו לראות את השיירות, התחילו להגיע שיירות לירושלים. אנשים שעד עכשיו הם כותבים, התקיימו 100 גרם גרינה, 100 גרם תפוחי אדמה ו-100 גרם בשר מיובש. אני רוצה לומר שאני חושב, ההבנה שלי, גם כתבתי על זה שני מאמרים. לך יש גם את העניין שאומרים אולי, בגלל דיר יסין, אז כאילו עונש. אז אני אתייחס לזה בסיור, דיר יסין, תשעה באפריל, 11 באפריל מתעסק בזה, יש פה איזשהו רצף של עדויות. אני רוצה לומר שמורים חז"ל, כולם צריכים מזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. כלומר, אירוע כזה היה צריך להיות האירוע של מלחמת העצמאות. היו צריכים באמת לשבת כאן אלפי איש, כדי לשבת כאן מה? באירוע המשמעותי ביותר במלחמת העצמאות. 78 הרוגים. אבל אני חושב שאם האירוע היה כאן, כלומר לפני אסון שלוש שיירות, או חלק מאסון שלוש שיירות, אז לא היה אפשר להתקרב פה מרוב אנשים. בגלל שאתה נופל באמצע סדרת הצלחות, תוך כדי הזיכרון של מלחמת העצמאות, זה נבלע בין מבצע נחשון ומבצע הראל.
נעצור בזה. תודה רבה.